בהמשך לדברים של אתמול, אני מסכים שאדם הוא באמת נמוך, אז יש לו דימוי עצמי נמוך. איך אדם יכול בכל זאת, עם הכרתו שהוא נמוך, לתקן את הרושם, את הדימוי עצמי הנמוך? אבל אתה התייחס לשאלה על בלעם. השאלה על? על בלעם, הנבואה. אז זה בערב. הערב בלעם. אתה מה נעשה איתו? תשיג את ההקלטה. הכל אפשר לעשות. אם כן, זו שאלה ידועה. אדם הוא באמת נמוך. מה הוא שווה? לעומת אור אינסוף? לעומת התחייבויותיו? אבל על זה נאמר, חייב כל אדם לומר, בשבילי נברא עולם. גם אם הוא קטן, אם הקדוש ברוך הוא ברא אותו, סימן שהוא נצרך לכל הצלחת ההיסטוריה האנושית, ואין לו חלופה. זה פירוש בשבילי נברא עולם. זה לא גאווה. הרב קוק קורא לזה גדלות ענוותנית. כי אני אומר בשביל נברא עולם, אבל גם בשבילך, גם בשבילך, גם בשבילך. או בסידור עולת ראייה, סוף תפילת יום הכיפורים. אלוקיי, עד שלא נוצרתי, איני כדאי. במשך אלפי שנים שלא נוצרתי, סימן שהייתי מיותר. ועכשיו שנוצרתי, טוב, אני לא בסדר, כאילו לא נוצרתי. אבל כל הדורות שלא הייתי נצרך, לא נוצרתי. ובשנייה שאני נצרך, באותה שנייה נוצרתי. אז כל אדם הוא חיוני. אין לך, אל תיבס לכל אדם, הייתי מפליג לכל דבר, שאין לך אדם שאין לו שעה. כל אדם יש לו שעה, כל אדם יש לו חשיבות, וכולו. וזה לא משנה אם הוא עושה גדולות, או שהוא עושה קטנות, הוא עושה כמיטב יכולתו. אחד המרבה, אחד הממעיט, בלבד שחמם יבוא לשמיים. אדם עני, הוא מביא חופן קמח. זה מה שיש לו. אדם עשיר, הוא מביא פער. אבל בשבילו חופן קמח, זה קשה, כמו בשביל השני פעם. לפום צער האגרה. הקדוש ברוך הוא לא הישגי. הוא דן לפי המאמץ, לא לפי ההישג. אבל בלי שבתי ספר דנים לפי ההישג, נותנים ציונים לפי ההישג, לפעמים מכריזים על כל הציונים לעומת כל הכיתה. והורגים בזה את התלמידים שהם פחות מוכשרים. זה לא בסדר. זה עניין אישי, ציון. גם צריך לתת ציון על פי המעמד, לא תמיד על פי הישג. הקיצור, אדם הוא באמת קטן, והוא לא צריך להתגאות, אבל הקטן הזה מאוד יקר בעיני הקדוש ברוך הוא. הוא חיוני. יש בסיס צבאי מופלג, וזה שין ג' מסכן. אבל פעם היה שין ג' שנרדם בשמירה, נכנס האויב ועשה פה שמות. לכן גם הוא פיקוח נפש. הקטע. מה קנה המידה של היעדרות מהישיבה לצרכים שונים? הרי פה אין סדר ומשמעת, יש אמון, לכן מותר לכל אחד להחליט וכמה הוא צריך. תשובה, קנה המידה הוא כמו בעבודה, הוא כמו בצבא. אדם עובד, הוא לא יכול להיעדר מהעבודה, אלא אם כן זה משהו מיוחד,
אחיו מתחתן, הוא יקבל חצי יום חופש, שיספיק לנסוע. אבל זה כמו בעבודה. איך כתוב בגמרא? אגירי דיומא ענן. אנחנו שכירי יום כדי לעבוד את השם. ולכן, כל דבר שאדם עובד לא ייעדר, תלמיד ישיבה לא צריך להיעדר. לא מדבר מדרגות, אדם כי ימות באוהל, מוסר נפשו, לא, לא, רגיל, לא רגיל. לא, לא, העיקר שלא יהיה בטלן, כמו בעבודה. אדרבה. אם זה כמו בעבודה, חייבים ללמוד בין הזמנים. בין הזמנים, חודשיים וחצי, חופש עבודה, 16 יום. נשאר לו חודשיים. הוא חייב ללמוד חודשיים. אף על פי שהישיבה סגורה. איפה ילמד? בית הכנסת ממול. ישיבה ממול. חברותא או משהו. אחרת, יוצא שהוא מתייחס ללימוד תורה פחות מאשר לעבודה. אותו דבר חייל. כמה פעמים הקראתי את האיגרת של מזכירת הפרקליטות הצבאית, ששאלתי אותה את השאלה הזאת, היא אמרה, אתה מקבל פטור מהצבא כדי ללמוד. וכמו שהחייל, הוא מוסר נפשו על התורה, על הצבא, אתה צריך למסור נפשך על התורה ואדם כי ימות באוהל. אמרתי, ככה אומרת מזכירה בפרקליטות הצבאית, לא הגיע ימות המשיח וזה, ולא כתוב ברוך השם, זה לא חילונית. טוב, אם כן, כמו בצבא. גם בצבא יש סיבה מיוחדת מקבלים החופש. קיצור, מי שלא עומד במות המידה האלה, הוא מבצע גזל כפול ומשולש. א', הוא גוזל כסף ממשרד הדתות. כי משרד הדתות משלם לישיבה על כל תלמיד. לא סכום גדול, אבל זה עוזר הרבה. אז הוא גוזל, כי הוא לא עובד לפי התנאים. הרמב״ם לומד הלכות מוסר עבודה מיעקב אבינו, גנופתי יום, גנופתי לילה, וכולו, עבד קשה, פועל זר לבות קשה, גם תלמיד, אחרת הוא גוזל. והחילול השם הגדול הוא שמשרד הדתות יודע שאנחנו גוזלים. אז הוא עושה בדיקות, ואם חסרים תלמידים, יותר מי לא זוכר 15%, הוא מבטא למפרע חצי שנה כל הכספים צריך להחזיר לו. אז יש שנקלעו למצב שצריכים להחזיר מיליון, 2 מיליון. לא מדבר על הכסף, מדבר על החילול השם הנורא שיש בזה. שמשרד הדתות חייב לבדוק אם אנחנו שוקדים על התורה. כמה פעמים אמרו? 15%, יש רשימה וכו'. ואם יש תלמיד, הוא חייב להיעדר הרבה. וכל מיני סיבות אישיות, אסור להתערב בשיקולים. הוא צריך לבוא למשרד ושימחקו אותו מהרשימה. אז אנחנו לא גוזלים. יוכל ללמוד גם, לשבת בשקט, שמי ירצה. הוא גוזל את הצבא. הצבא זה לא טיול, הצבא זה פיקוח נפש. גם אם הוא תורה זה פיקוח נפש. פיקוח נשמה. זה פיקוח נפש. אבל אם הוא לא לומד, אז למה שלא ילך לצבא? ילך לצבא, וגמרנו. אלא אם כן, יש סיבה מיוחדת, שלפעמים גם אדם פטור מצבא, הולך לקצין העיר, אומר, אשתי חולה, ילדים חולים, אז אני יכול לקבל, בסדר, קצין העיר. אם לא, הוא לא יכול. ייעדר, ילך לבית הסוהר. דבר שלישי, גזל, גזל התורה. אי אפשר ללמוד תורה לפרקים בלי קרעים. אדם צריך ללמוד תורה ברצף, כמה שאפשר. ולא להיעלם כל הזמן כל מיני דברים. זה לא הבדל בכמות, זה הבדל איכותי. כי יכול להיות בכמות מאוד מאוד מוכשר, בארבע שעות הוא משיג מה שאני משיג ב-12 שעות. אבל אני לומד 12 שעות רצוף.
אז אני אהיה בסוף תלמיד חכם. והוא לא לומד, השם עשר שעות רצוף, אבל הוא מוכשר מאוד, אז הוא מצליח להבין פי עשר ממני הכי כל העמל. אבל תלמיד החכם, אדם לא יהיה. וכבר הזכרנו גם היום. כל הבין הזמנים הזה, זה חילול השם גדול. זה לא אני המצאתי. כתוב במהר"ל, כתוב בשל"א. בין הזמנים הומצא בגמרא בשביל אברך, שכל השנה הוא בישיבה, אבל צריך פרנסה, צריך לסדר דברים, צריך לתקן את התקרה, את החלון, את החשמל, לא יודע מה. אז ממילא חודש ניסן הרבה חגים, חודש תשרי הרבה חגים, אתה באותה הזדמנות הוא בבית, עם אשתו, עם הילדים, מתקן את החלון, עובד קשה, מרוויח כסף, אחר כך חמישה חודשים הוא זורם. אבל מי שלא נצרך לדבר הזה, אז מה זה אמור להיות? הקיצור, צריך להוסיף הרבה שקידת התורה, מוסר פנימי של שקידת התורה. כן? הרבה גדולי ישראל אמרו לבטל או לצמצם בין הזמנים. אגב, במלחמת ששת הימים ביטלו בין הזמנים. החרדים, הם הולכים לצבא, מגויסים, אנחנו מבטלים בין הזמנים. יפה מאוד. למה לא מבטלים? אני לא יודע. א', הרמים צריכים לנוח. אז אין פיקוח נפש. ב', זה לא ילך. אבל אפשר לצמצם בין הזמנים. פה תמיד משתדלים לצמצם בין הזמנים. האם הנשמה בוחרת להיות יהודייה? לא, היא לא בוחרת. כזור הוא מחליט. ואם אני לא רוצה, לא שואלים אותך. הרי זה מה שבאו לנביא יחזקאל, פרק ו', אמרו לו, נמאס לנו להיות יהודים, אנחנו נהיה כאוכל משפחות האדמה. הוא אומר הנביא, לא שואלים אתכם, אתם תהיו יהודים, בעל כורחכם. בידיעת חזקה ובזרוע נטויה ובחמה שפוכה הם לא חייכם. חמה שפוכה. מזכיר דברי המשך חוכמה, פרשת בחוקותיי בסוף. יהודים מגיעים לגלות, הם כמו גויים, מתבוללים, כזרו מעורר אנטישמיות. ואז אין ברירה, אנחנו חייבים לברוח, מגיעים למקום אחר, אנחנו יהודים יהודים, מתבוללים וזה, עוד אנטישמיות, עוד אנטישמיות. לא מאסתים. אני לא עושה אתכם מאוסים בין הגויים. ולא גאלתים, ולא עושה אתכם מגעילים בין הגויים לחלותם. לא, כתוב שלא עושה לחלות אותם. להפך, לשמור עלינו. אני השם אלוקיך. אמרו לי שעכשיו בארצות הברית יש אנטישמיות, ואני לא בטוח שם, פחדים לצאת בלילה ברחוב, וכולו. אין, הקדוש אדם לא בוחר. אז מה? אז כלום. לא כל דבר אתה בוחר. אתה גם לא בוחר אם להיות אדם או ציפור. נכון להיות ציפור. שיר של ביאליק. מי ייתנני אור ציפור כנף קטנה ונדוד אין סוף. אתה יכול לשיר גם מה שאתה רוצה. זה לא יעזור. אתה לא תהפך לציפור. לכן, אדם הוא לא בוחר. הוא גם לא בוחר אם הוא גבוה נמוך. הוא גם לא בוחר אם הוא, מה יש עוד סוגים, חכם או פחות, או לא או טיפש, גיבור או חזק. אשכנזי או ספרדי, הוא יכול לתקן אצל הנכדים שלו. תשובה הדרגתית, יכול לתקן. אז הוא לא בוחר. הוא לא בוחר תמיד, הוא מצליח להתחתן. הוא לא מצליח, הוא רוצה להתחתן. אני לא מצליח, מה נעשה? הוא לא בוחר אם הוא בריא או חולה, הרבה דברים הוא לא בוחר. כתוב שהוא בוחר בחוכמתו, ידבריו, הוא יודע בדיוק. אבל ודאי, אם השם בחר שפלוני יהיה גבוה, נמוך וזה וזה וזה, אז סימן שזה לטובתו, בין שהוא מבין, בין שהוא לא מבין, עם ישראל, הבוחר בעם ישראל.
האם יש הוכחה קונקרטית, לא יודע מה זה קונקרטית, מעשית של מציאות השם? ואם לא, למה אי אפשר להוכיח מציאותו? יש חמש הוכחות. ההוכחה הסיבתית, ההוכחה הטליאולוגית, ההוכחה האונתולוגית, ההוכחה המוסרית, ההוכחה הניסיונית. כתוב בספרים. לא שלנו. של אריסטו, של אפלטון, של פילולוגיה, שאיפה. אבל זה מובא בספרים שלנו. הוכחה סיבתית. כל דבר יש לו סיבה. זה עמוד השדרה של המדע. אין תוצאה בלי סיבה, אין סיבה בלי תוצאה. אז כל העולם יש לו סיבה. מה כך כל העולם פתאום? אז זה ריבונו של עולם. כן, אבל מה הסיבה של ריבונו של עולם? כל העולם פלוס ריבונו של עולם יש לו סיבה, אוקיי? כן, אבל כל העולם יש לו סיבה מעצים. אי אפשר לגלגל עד אין סוף. טוב, אני מגלגל עד אין סוף. אוקיי. העולם וסיבותיו עד אין סוף, כל זה יש לו סיבה. ריבונו של עולם. זה נקרא הוכחה הסיבתית. הוכחה הטליאולוגית. טלוס ביוונית, הכוונה מטרה, כיוון, סדר. העולם הוא מסודר. אם הוא לא מסודר, יש סדרן. העולם הוא הרמוני. אם הוא הרמוני, יש מהרמן שעושה הרמוניה. לפעמים קוראים לזה הוכחת השען. אדם הולך במדבר, נתקל באבן, אוף, מי שם פה אבן? אף אחד לא שם, תמיד היה. טוב, הולך במדבר, נתקל בשעון, נתקל בשעון. מי שם פה שעון? אף אחד לא שם, זה שם, זה תמיד היה. אה, זה תמיד היה. ככה זה שעון. אם יש שעון, אז יש שען. זה נקרא הוכחה הטליאולוגית על ההרמוניה שיש בעולם. הוכחה שלישית, ההוכחה האונתולוגית. אם יש לי מחשבה שיש ריבונו של עולם, אז יש ריבונו של עולם. אחרת אני לא יכול לדמיין לי, זה כזה מאוד פילוסופי. זה הפילוסוף הנוצרי אקווינו. הנוצרים מאוד אהבו את זה. הוכחה מוסרית. כל אדם נורמלי מסכים שיש דברים מוסריים ולא מוסריים. לא מי שמתפלסף באופן חולני. מדי אסור לגנוב, אסור להרוג, אסור להציק לילדים, מדי אסור, אסור. למה? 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 צריך להביא נימוק למה. כי זה לא מוסרי. אבל למה זה לא מוסרי? אז זה פילוסופים מביא הוכחות כאלה, הוכחות כאלה. כל ההוכחות האלה סולעות. זה לא מוסרי, כי ריבונו של עולם טוב. יש הוכחה ניסיונית. דיברנו עם הקדוש ברוך הוא. שמענו מיליונים קדוש ברוך הוא. ועוד 60 ריבו נביאים, ועוד 60 ריבו נביאות, ועוד בעלי רוח הקודש. הוכחה ניסיונית. כל אחד בוחר את ההוכחה שהוא רוצה. הכי טוב זה לצורך אחת. צריך אמונה בשם, דבקות בשם. לא צריך אחות. יש משל, ילדות מתווכחות בבית הספר. יש מלך, אין מלך. הנה, יש מלך. תראו, על השטר יש תמונה של המלך. לא, זה לא אומר כלום, אפשר להדפיס מה שרוצים. הנה, על הכסף יש תמונה, על הבולים, וזה וזה. אז דנים, יש מלך, אין מלך. אז יש ילדה, היא לא משתתפת. למה את לא משתתף בדיון החשוב? אני יודעת שיש מלך. איך את יודעת? זה אבא שלי. ואפשר לראות אבא שלה? כן, בבקשה. מוזמנות לבקר את זה אבא בן, תראו את אבא שלי. כל ההוכחות מיותרות, זה אבא שלה. אני אבינו שבשמיים, מי צריך כל ההוכחות האלה? זה סתם ביזיון. הילדה תחזור הביתה, תגיד לאבא שלי, אבא, אתה קיים? אני אמין, לא אוכלת מספיק, כן. למה המוסריות מתקדמת מדור לדור כאשר התורה לא אמורה להשתנות? לא כל כך הבנתי את השאלה. אלא הוא רוצה לומר שההתנהגות המוסרית משתפרת. לעומת הדרישות של התורה. יוצא שהתורה
לא דרשה את הכל. שאלה מעניינת. האם מותר לגנוב? לא. האם מותר מדורייתא למכור תפוזים יפים למעלה, רקובים למטה? כן. אני גונב? לא גונב. לא רוצה לגנות, אל תגנה. זה מדרבנן. אז זה לא בתורה. אבל התורה אמרה לשמוע מה שרבנן אומרים. ולמה התורה לא אמרה בעצמה? התורה אמרה לרבנן, בזמן הנכון ובמקום הנכון, תחליטו. אתה רוצה להחליט בשביל נאצים שלא יגנבו תפוזים? קודם שילמדו לא לרצוח בני אדם. אתה רוצה דור המבול שלא ימכרו תפוזים? הרי רצחו אנשים ומעיינות תהום סתמו אותם עם תינוקות שדחפו בפנים. זה הבעיה שלהם. נו באמת. עוד לא הגיע הזמן? כל הגויים, הגיע הזמן תורה? הגיע הזמן שבמצוות אין נוח. בגמרא בבא קמא למד וב אפילו אומרת, גם זה הם לא מקיימים. רק את שמותיכם לא מקיימים, טוב, טוב, ויתר. גם זה הם לא מקיימים. גם לא תרצח הם לא מקיימים. אז אתה בא עכשיו לדקדק לו על התפוזים? אלא חכמים מטפטפים לאט לאט, לפי הדורות, לפי השיקול, גוזרים גזירות, תקנות, או מנהגים טובים. מן הכתוב, העם נוהג. יש לזה כוח של הלכה. רמב״ם, הלכות ממרים, פרק א', הלכה א', הסנהדרין מברר. מן הכתוב, לחייב, לא, זה לא מנהג חשוב, כן, לא, כן, לא. ובוודאי שמשתפרים. אבל כל זה נמצא בתורה. אלא התורה לא הטילה מיד את כל החבילה. ספר מסילת ישרים. פרישות לא כל אחד. חסידות לא כל אחד. כל אחד, מה שהוא יכול. איך אפשר לדעת מה רוצים לעשות בחיים? איך אפשר להחליט החלטה? זה אותו דבר. רק שמה לעשות בחיים, זו החלטה כבדה. טוב, קודם נתחיל מקצוע. מקצוע? שלוש אמות מידה. נטייה. אם אני לא אוהב את המקצוע הזה, אני לא אעבוד טוב. כישרון, אם אני לא מוכשר, אני אעבוד טוב. צורך. באומה צריכים נגרים. לא צריכים לא יודע מה. יש יותר מדי. צריך לבדוק אם יש צורך או לא. איך אני יכול לדעת? תלך לייעוץ מקצועי, איזה בניין כלל, 200 שקל. יודעים בדיוק איפה, מה, 300, מה מצב בשוק, מה צריך, מה לא צריך. יודעים. יודעים לך גם להבחין אם יש לך כישרון או לא. אבל פה השאלה היא יותר עקרונית. איך מחליטים החלטה? זה נושא כבד. רוב האנשים לא יודעים להחליט החלטה. מתלבטים ומתלבטים ומתלבטים. אני מתלבט אם אני אתחתן עם הבחורה הזאת. כמה זמן אתה נפגש? שנה וחצי. אם אתה אוהב אותה, מעריך אותה, הוא אוהב אותה, תתחתן. איך אני יודע אם אני מעריך אותה? איך אני יודע אם אני אוהב אותה? אני לא רוצה מהחיים. אתה רוצה לאכול אבטיח? אם זה טעים. לא? זה טעים, אני לא יודע אם זה טעים. אני אומר, מה זה? אבל מה נעשה? רוב האנשים לא יודעים לקבל אחת. מתלבטים, מתלבטים, מתלבטים. אז בחוכמת האוניברסיטה לומדים קבלת החלטות בתנאי ודאות. יש לזה גם מודלים מתמטיים, דטרמיננטיים, מטריצות וכו' וכו'. אבל לא כל אחד למד באוניברסיטה ולא כל אחד. אחד שאל אותי הבוקר, לא זוכר מה. מי שיודע לקבל החלטה, הוא לוקח נייר. רושם כל הנימוקים בעד, כל הנימוקים נגד.
אחר כך הוא מסדר אותם לפי איזה נימוק צדדי. וזה פה, מה אני... ארטיב את החולצה. יש נימוקים כבדים. מסודר, סוגים סוגים, והוא מתחיל לטפל. בנימוק הכי נמוך. הכי קל להחליט. טוב, פתרנו. כי הבעיה, אדם מתלבט בהחלטות. כל המחשבות מתחוצצות לא בתוך הראש בבת אחת, לא מצליח לעשות סדר. אחר כך, בעיה ב', ג', ד'. בעיה א' כבר לא מטרידה אותי, פתרתי. גם עכשיו אני לא אדבר על ג' ד', רק ב' וג'. ככה לומדים, בלי מודלים מתמטיים בכל. יש, קבלת החלטות זה מאוד חיוני בכלכלה, מפעלים. לייצר את המוצר, לא לייצר. הוא ימכר, הוא לא ימכר. לייצר הרבה, אז נתפוס כל השוק. אבל אולי נשאר עם מלאי, אין איזה. לא יודעים מה. 20 מנהלים, ויש שם אדם שעוזר להם, תמורת השלום. מה אתה אומר, מה אתה אומר, מה אתה אומר, הכל על הלוח. עם ניירות, מודבקים, לא יודע איך עושים. והוא מברר. בצד. אחד אומר, אבל זה כבר בירם. בצד. לאט, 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 מגיעים לקבלת החלטות. כמובן, בסוף צריך לזה אומץ להחליט ולחתום. זה נכון. אבל האומץ הזה נעזר על ידי שעושים סדר בתוך הראש. אני מכיר עוד ספר שעוזר המון המון לעשות סדר בראש וקיבל החלטות. שס בבלי. אתם מכירים? איזה ספר מופלא. מקשים, מתחסים, מבררים, כן, לא, כן, לא. לא נותנים לך להירדם בשמירה, שנייה אחת. שאלה אחרונה. ברור שפטרני מן השקית הזאת. איך להיות בשמחה תמיד? איך אתה בשמחה תמיד? חושב על הדברים הטובים שיש לו. אז הוא שמח. גרשווין, זמר אמריקאי יהודי מלפני 50 שנה, יש לו שיר, לא זוכר את המילים. I have the sun, יש לי השמש, I have the moon, יש לי הירח, כל מיני דברים. And I have my songs, יש לי השירים שלי. יפה מאוד. אמרו לי, הוא כזה אופטימי. שמעתי פעם את השיר הזה. הוא חושב על הדברים הטובים שלו. אחד סיפר לי, תלמיד חכם, אולי היה בשיעור א' בישיבת מרכז הרב, בא לרב סעודה, אמר לו, אני בדיכאון. אמר לו, יש לך מה לאכול? כן. יש לך בגדים? כן. אתה חולה? לא. אז על מה אתה בדיכאון? הוא אומר, מה, אז אני לא בדיכאון. לראות דברים בפרופורציה. אז יש לנו שמש וירח ומדינה ואוכל ושתייה, כאילו נשאר פה. אם אתה לא גומר את זה, אתה תקבל ארוחת ערב משהו אחר. וכן הלאה. יש לנו ישיבה ולומדים תורה. אז למה אתה לא שמח? אתה חושב על הדברים הטובים שיש לו, הוא שמח. הטוב כאילו אוכל רחמך, המרחים כאילו תמור חסדיך, כי מעולם קיבלים לך. יש אנשים עם דיכאון, דיכאון. קנה פנקס, תרשום כל הדברים הטובים שיש לך. טוב, דיכאון, תקרא. אבל רבי נחמן מברסלב, הוא ידע שזה לא כל כך קל. בזמנו לא היה קל. לא היה מה לאכול ולא מה לשתות. היו פוגרומים ורוצחים ומגרשים יהודים. זה סיפור להיות תמיד בשמחה. הוא לא היה חי כמונו היום בגן עדן. והיו מתים ממחלות ומתים ומתים. תוחלת החיים, 19 שנה, תמותת ילדים, 6 מתוך 7 בכל משפחה.
לפני הרפואה המודרנית, לא. והגויים היו בהם מכים, ואונסים, וחומסים, לוקחים כל הכסף. אז איך אפשר להיות בשמחה? תשובה. תלוי מאיפה אתה יונק את השמחה. הוא כותב. חומרית או רוחנית? אם אתה רוצה שמחה חומרית, לא תמיד אתה יכול להיות בשמחה. כי אתה לא גר במדינת ישראל עם כל הרשימה הזאת. אתה גר, לא יודע, הוא גר ברוסיה. מלא צרות. זה נכון. אבל אם אתה מחפש שמחה רוחנית, תמיד יש לך. תמיד אתה יכול לעשות מצוות. תמיד אתה יכול לעשות חסד. תמיד יכול בדבקות אלוקי, תמיד יכול להתפלל. מי מפריע לך? אבל אני חולה, יש עבודת השם לחולה. אבל אני עני, יש עבודה לעני. ויש ילדים מבלבלים במוח, יש עבודת השם עם ילדים מבלבלים במוח. אבל אשתי, היא מרביצה לי כל יום, יש עבודת השם מרביצה כל יום. אז להגיד שתמשיך, לא, יש עבודת השם, לא מראה שתפסיק, וכן הלאה. יש כל מיני גוונים של עבודת השם. אבל אני רציתי עבודת השם אחרת. לא שואלים אותך. זו עבודה שקיבלת, תעשה. מתי יש לו שמחה של מצווה? רמב"ם, הלכות סוכה בולה בסוף. מצווה, כן, מצווה בשמחה. שמחת מה? שהוא עושה רצון השם ועושה מצוות העם. זה השמחה שלו. וזה תמיד יש לאדם. אחד סיפר, נכנס לחפץ חיים, הוא רוקד, רוקד ושר, יום תיתן שכרו, ביום תיתן שכרו, ביום תיתן שכרו, מה קרה? לא, זה כל יום הוא רוקד, ביום תיתן שכרו, הוא קונה וזה עובד, נותן שכרו, ואז הוא רוקד, הוא רוקד שהוא קיים, ביום תיתן שכרו, למדת תוספות אחד, רוקד. למדת שורה, רוקד, זה יחסוך כיסאות, ירקדו כל הזמן, רוקד. בירכת ברכת המזון, רוקד. רקדת, זה מצווה, רוקד. וכן הלאה. אז אדם שמח שעושה מצווה. יש מצוות קשות. לא אמרנו, אומר, מגיד משנה, מה זה משנה? אבל זה רצון השם. אמרו לי, אתה נותן שיעור, בנות, שירות לאומי, מחלקה סופנית ילדים. הבנות האלה מרוסקות לחתיכות. ילדים גוססים וחולים וסובלים ומתים. טוב, חיזקתי את רוחם. סיפרתי להם סיפורים על הילד הזה הקטן שגוסס ובת שירות לאומי תפסה לו את היד בחום, אז הוא חייך, וככה הוא עלה לשמיים. ומה היה הסיפור? הרופאים אמרו לאמא, הילד שלך, הוא ימות תוך שבוע. לא נכון, הוא לא ימות. נכנסה לילד, אמרה לילד, מה אתה רוצה לעשות כשתהיה גדול? מכבי אש, כידוע. הלכה לתחנת מכבי אש, הבן שלי יכול לבקר פה? אין לנו סמכות. נדבר עם המנהל. דיברה עם המנהל, חולה וזה, אין בעיה. תקחי, תמדדי מידותיו, ותבוא עוד יומיים. בא עוד יומיים, עשו חליפת מכבי אש וגודל הילד. הוא הצטרף בשלושה סיורים עם מפקד התחנה והשתתף בכיבוי שתי שריפות. חזר כל כך מאושר שהוא לא מת. אבל אחרי חודשיים אומר המנהל, עכשיו הוא ימות. מתי? הערב. הלכה למנהל התחנה, אמרה, אפשר
שמכבה אש יבוא לבקר אותו? אמר, אני אעשה יותר מזה. גם הפעם הראשונה מעצה מזה. רק תודי בית החולים שלא יבעלו, ותפתח את החלון. פתאום, סולם נזרק בחלון, יורדים, 10 מכבי אש, ו3 מכבות אש. מסביב למיטה, ומצדיעים. הוא אומר להם, אז אני באמת מכבי אש? אמרו לו, כן, ודאי. והוא נפטר. אז אפשר לשמח. הסיפור הזה קראתי בספר שנקרא Chicken Soup. מה? Chicken Soup זה... מרקוף. זה סיפורים אמריקאים אמיתיים. יש הרבה כרכים. Chicken Soup במשפחה, Chicken Soup, זה לא קראתי את הכל, זה נגדפתי, זה מצא חן בעיניי. אנחנו צריכים Chicken Soup כשר, זה כמובן, בדץ. אז אמרתי להם, נכון, זה נורא קשה. זה מצווה גדולה. יצאתי משם, היה נורא קשה לדבר איתם. והרגשתי רע 3 ימים. אבל אמרתי, זה מצווה גדולה לחזק את הבנות האלה. אז הייתי שמח. לכן, מצוות תמיד אפשר לעשות. עד כאן, להיום בעזרת השם.